במצב הנוכחי בזירה הצפונית, המדינה הסורית מפורקת וענייה, נתונה להשפעה ונוכחות איראנית, טורקית ורוסית. לבנון בקריסה כלכלית ופוליטית, בזמן שחיזבאללה, המאותגר מבית, שומר על מעמדו הדומיננטי ועל יכולת ההרתעה מול ישראל. האסטרטגיה הנוכחית של ישראל מתמקדת בשיבוש ההתבססות האיראנית בסוריה והעברות הנשק לחיזבאללה באמצעות המב"ם ושימור השקט מול חיזבאללה בלבנון, ללא התערבות בענייני הפנים של המדינות. הפער בין המצב הקיים בזירה הצבונית לאסטרטגיה הישראלית הנוכחית נמצא ביכולת המוגבלת לשבש את התעצמות חיזבאללה ובהיעדר מדיניות מותקנת מול מדינת לבנון. בסוריה, המב"ם אינה נותנת מענה מלא להמשך ההתבססות האיראנית ולשינויים שמתחוללים בזירה. ישנן כמה חלופות לאסטרטגיה. שימור מאזן ההרתעה מול חיזבאללה, שיפור ההרתעה על ידי הרחבת הפעילות הצבאית או מהלך צבאי מעצב. מול לבנון, המשך אי ההתערבות, פעולות בינלאומיות לקידום היציבות, או קידום מהלכים ישירים מול לבנון. בסוריה, מינימום מעורבות והמשך המב"ם. הגברת המעורבות הישראלית, צבאית ואזרחית, או שיח ישיר עם אסד להרחקת האיראנים. האסטרטגיה המומלצת שלנו היא הרחבת המאמץ הצבאי, המדיני, הכלכלי והתודעתי נגד חיזבאללה, במטרה לשפר את מאזן ההרתעה, בצד פעולות לקידום היציבות בלבנון. כמו כן, אנו ממליצים להגביר את המעורבות בסוריה, המשך המב"ם, לצד הרחבת שיתופי פעולה עם מדינות ואוכלוסיות מקומיות, כמאמץ משלים לצמצום ההשפעה האיראנית. הצעדים המומלצים לפעולה זו, בצד המשך הלוחמה הכלכלית והמדינית נגד חיזבאללה, הם עליית מדרגה בפעילות הצבאית לשיפור ההרתעה. כמו כן, יש לרתום את ארצות הברית, צרפת והמפרציות להרחבת הסיוע הכלכלי ללבנון, לרבות סיוע ישיר. בסוריה יש לייעל את המב"ם ולהרחיב את שיתופי הפעולה עם ארצות הברית, טורקיה וירדן ועם גורמים מקומיים במטרה לדחוק את הנוכחות האיראנית וליצור זיקה חיובית לישראל.